קוראים לי ניקולאי. גדלתי בעיר לובלין שבפולין, ונכנסתי לגטו לובלין עם אמי ואחותי. גרנו בצפיפות וגוונו ברעב. ב-1943 לקחה אותנו רכבת למחנה השמדה סביבור. לא ידענו שאנחנו נוסעים לכיוון המוות שלנו. הבטיחו לנו חיים טובים. כשהגענו ליעד, הנאצים צעקו לנו, צאו מכאן! לפתע, התחילו להפציץ ממטוסי הקרב. אחד היהודים צעק, מהר, בואו נתחבא מתחת לרכבת. אמא שלי חשבה כמה שניות, החליטה ואמרה, משהו לא מרגיש לי פה נכון, בואו נלך מכאן. רצנו למבנה הקרוב, בסוף תחנת הרכבת. היה שם הרבה דברים זורקים. ושם התחבנו. התחבנו בבד ישן שהיה על הרצפה. רעדנו מפחד ושמרנו על שקט מוחלט למרות הקושי. לאחר כמה זמן היה שקט. והבנו שאנחנו היחידים שניצלו.